יש בשורה טובה, שיש הרבה גופים שלוחמים בחירוף נפש כדי להשבית את האופי היהודי של המדינה. זה גורמים מבפנים של יהודים חלשים, רחוקי תורה, רחוקי תודעה לאומית בריאה, שנתמכים על ידי גופים מאוד עשירים, כגון הקרן החדשה לישראל וכולו וכולו, והם חותרים בכל המערכות האפשריות כדי להפוך את מדינת ישראל למדינת כל אזרחיה ולמחוק כל סממן יהודי מהמדינה. ולמה זה בשורה טובה? ידוע, על פי החוק של הפעולה והתגובה. אם אתה עושה דבר קטן, אין תגובה. אם אתה עושה דבר בינוני, יש תגובה בינונית. אם אתה עושה דבר גדול, אז הסדרה אחרה מגייס את כל גייסותיו כדי להילחם נגדך. ואם יש מערכות כל כך גדולות וכל כך הרבה מאמצים, סימן שברוך השם, אור גדול זורח בציון. ולכן הם מפחדים פחד מוות. וסיפרתי שכשבנו את הבניין החדש של ישיבת מרכז הרב, זה לקח זמן, היו בחוץ עבודות, שלא ייפלו, היה שלט, סכנה, כאן בונים. עברתי שם, היה רבינו הרב סיודה, אמרתי לו, סכנה, כאן בונים. כלומר, מה שאנחנו בונים זה סכנה לכל כוחות החורבן. הם יודעים שהם בסכנה. ולכן הם נלחמים כל מה שאפשר כדי לקלקל. את הצבא, את המשפט, את הכשרות, את הכותל, את הנישואין, את הריסת המשפחה. אבל לשמוח שאנחנו בונים ומה שהם תוקפים זה סימן טוב, זה חצי מלאכה. אבל צריך להילחם. זה לא ייפטר לבד. אסור להירדם בשמירה ולטכס עצה איך עושים. בעיקר העצה כמובן זה השכל, זה הדעת, זה לדעת מה שקורה ולא להירדם בשמירה. ולכן, כל אחד, איפה שהוא גר, יישוב, עיר, שכונה, בית ספר, ישיבה, לא משנה, צריך להזמין תלמידי חכמים שיסבירו מה שקורה, וככה לגייס תנועה גדולה מאוד. המהפכה הקומוניסטית ככה התחילה. הרי זו מהפכה אדירה, הפכה מדינה שלמה ועוד הרבה מדינות. איך הם עשו את זה? התחילו במנות קטנות, חוגי בית, והרצאות, ומאמר, ועיתון, ועוד ועוד, התפזרו בכל המקומות, קבוצות קטנות, והקבוצות הלכו וגדלו וגדלו, עד שעשו מהפכה. כמובן, ההפכה הזאת היא מהפכה של רשות, אבל מה שהרשעים עושים, קל וחומר שאנחנו יכולים לעשות בשביל ריבונו של עולם. טוב, אז עכשיו האורח החשוב.
שלום, תודה לרב אבינר על ההזדמנות לדבר עם, עם הישיבה. לי קוראים חיימי, חיים טייטלבוים, גר במגרון. בשנה וחצי האחרונות, אני קשור האמת. אנחנו דור מאוחר. קשורים, קשורים. בשנה וחצי האחרונות אני נמצא במרכז ליבה, מתעסק בעיקר במה שעובר על צה"ל שלנו, על בעיותיו וסיבוכיו, וברבע שעה הקרובה אני אשתדל להציג תמונת מצב של מה שעובר על מדינת ישראל בשנים האחרונות. אני לא ננסה לעסוק בבעיה אחת מסוימת, למרות שעל כל בעיה, על כל נקודה אפשר להאריך, אפשר להרחיב, לתת ניתוח עמוק. ננסה לעסוק בתמונת מצב כוללת. והטענה הכללית שבעקבותיה, בעקבות הטענה הזאת, בסופו של דבר אני ארצה לקרוא לכל הנוכחים כאן לשותפות במהלך שאנחנו רואים אותו כחשוב מאוד, כהזדמנות נדירה לפעול במדינת ישראל. מה שאני אנסה לטעון בדקות הקרובות זה שמדינת ישראל נמצאת בעיצומה של מתקפה ערכית קשה. מתקפה על יהדותה של המדינה, מערכה על הערכים הכי בסיסיים שפעם היו נורמליות בסיסית, אנושית, מוסרית, והפכו היום, הפכו אותנו היום למוזרים, ללא נורמליים, ועוד כל מיני כינויי גנאי שונים ומשונים. ואת המערכה הזאת היא הזדמנות נפלאה לנו אלה שיושבים בבית המדרש ואלה שלומדים את תורתו של בית המדרש לפעול ולעשות. במדינת ישראל, כמו בכל העולם, בשנים האחרונות יש התפוררות של כל המסגרות הערכיות. זה נובע מתפיסת חופש מעוותת כנראה, או שלא מוצאת את ביטויה הנכון, אבל תפיסת החופש שהולכת ומפרקת את כל המערכות שהכרנו מאז ומעולם כמערכות נורמטיביות, מוסריות, ערכיות, פשוטות. אני אגע בזה ממש בקיצור בארבע מערכות שונות. זה הלאומיות שהולכת ומתשתשת בכל העולם וגם במדינת ישראל, במיוחד בשנים האחרונות. הדת, שכבר 100 שנה עוברת מתקפה כוללת והתמסמסות כוללת. ומה שאולי צריך לעורר אותנו יותר מכל, זה מה שעובר עלינו במדינת ישראל בשנים האחרונות, זה התערערות ערכי המשפחה, הפשוטים, הנורמליים, הטובים, משפחה שיש בה אבא ואימא וילדים. ואני אתחיל אולי, דווקא ממה שצריך לעורר אותנו, מהמקום הפשוט, כמו שאמרתי, עוד לפני תורה אפילו, מקום שגם אדם, כל אדם נורמלי, כל אדם רגיל אמור, כך גדל במשך אלפי שנים, גם המקום הזה, התמסמסות והתערערות גם של הנקודה הפשוטה הזאת. במדינת ישראל יש ערעור של התא המשפחתי. הרב אבינר דיבר מקודם על ארגונים שונים שפועלים כדי למסמס את זה, זה לא קורה מאליו. זה קורה גם בכל העולם, אבל במדינת ישראל יש מתקפה מכוונת לנסות למוטט, כנראה בעולם עדיין מזהים, עדיין וברוך השם שמזהים, במדינת ישראל בסיס יציב, ערכי, מוסרי, כלל עולמי. עם הנבחר, עם התנ״ך, ספר הספרים. המוסר האנושי מובן לכל העולם בחושים הכי אינסטינקטיביים שלו שהוא יוצא ממדינת ישראל. ולכן יש מאות מיליוני דולרים שנכנסים למדינת ישראל, מאות ארגונים, רק בקרן החדשה למעלה מ-800 ארגונים שפועלים במדינת ישראל. זה אלפי אנשים שמקבלים משכורת יומיומית כדי להפוך את מדינת ישראל למדינת כל אזרחיה. זאת אומרת, מדינה שאין לה זהות יהודית, אין לה זהות לאומית בכלל. אלא היא מדינה שהיא כלי, שאמור לדאוג שאנשים יגורו פה. איזה אנשים? כל מיני אנשים. שונים ומשונים, לאו דווקא יהודים, ואם יהודים אז לא עם זהות יהודית. והארגונים האלה פועלים, אני אמרתי שנתחיל דווקא מהתא המשפחתי. במצעד הגאווה האחרון בשנה האחרונה בתל אביב, משתתפים על פי נתוני המשטרה למעלה מ-250 אלף איש. רובם בני נוער שמגיעים פשוט כי יש סיבה למסיבה והם שותפים במהלך הזה. נכון שלא כולם, לא כולם מהארץ, אבל רובם מהארץ. אני אומר את הנתונים רק כדי, בכל מה שאני אומר עכשיו יכול להיות שאני אומר נתונים לא נעימים לאוזן,
אחד, אנחנו צריכים להכיר אותם, כי יש לנו תרופה גדולה שקוראים לתורה, ואנחנו צריכים לדעת מי החולה שאנחנו עומדים לרפא. וצריך להכיר את התסמינים, וצריך להכיר גם את הבעיות הקיימות. ושתיים, אני לא מתכוון לתקוף אף אחד באופן אישי, למרות שיכול להיות שאני אזכיר אנשים מסוימים או ארגונים מסוימים. הכוונה היא רק לדבר באופן כללי על מה שמתמסמס במדינת ישראל, בעם ישראל, ועל ההזדמנות שלנו לפעול, על ההיעדר הנורא הזה, ההיעדר הערכי, שכאילו קורא לנו לתפוס את התפקיד שהיינו ראויים עליו מאז ומעולם, ולהעמיד חזון של תורה למדינת ישראל, ולדבר בלי לחשוש, מה שמאז ומעולם היינו צריכים לעשות ואנחנו עושים, וכנראה שצריך לעשות את זה יותר ויותר. אבל אין כוונה לתקוף אדם מסוים. אני חוזר אל הנושא שלנו, אל המשפחה. המצעד הזה, כמו שהוא מתקיים בתל אביב, הוא מתקיים בשנה האחרונה, הוא מתרחב לעשרות ערים, במימון מלא של העיריות, מצעדים שונים ומשונים, הצהרות שונות שמתקיימות בכל עיר, כשברור לכולם שכשיש מצעדים כאלה, כשזה נמצא בראש, כשזה נמצא במימון של העיריות, במימון גם של מדינת ישראל, אז זה הופך להיות דבר לגיטימי. העניין הוא שמה שנתפס עד היום כמשפחה, הופך להיות דגם אחד מיני כל מיני דגמים שונים של משפחות. יכול להיות אבא ואמא, יכול להיות אבא ואבא, אמא ואמא, אבא לבד, אמא לבד, אבא ואמא ואמא, אמא ואבא ואבא. אולי זה נשמע לכם מוזר, אני אציג את הנתונים. אני מדבר על דברים קיימים, על דברים שנמצאים בתקשורת יום-יום. התכנים האלה, התכנים החד-מיניים נמצאים היום בתוך משרד החינוך, באתר של משרד החינוך, בהרצאות, בארגונים שונים, ארגונים כאלה של הקרן החדשה שמעבירים היום סדרות חינוך, מעבירים הרצאות בתוך תיכונים במשרד החינוך, מערכי שיעור שקשורים למשפחה וקשורים לזהות האישית, שנמצאים באתר של משרד החינוך כחומר חובה למורים, שהתוכן הוא שבעצם הזהות של האדם נקבעת לא רק לפי מישהו, הגוף שאיתו הוא נולד, אלא יש כל מיני רכיבים של זהות. למי הוא נמשך, לאיך הוא מגדיר את עצמו, הוא יכול להיות גבר, אבל הוא מגדיר את עצמו אחרת, והוא נמשך אחרת, והוא מתנהג אחרת, כל מיני רכיבים שונים שבסופו של דבר יוצרים זהות שמורכבת מהמון תחומים שונים, הגדרות שונות שיוצרות את הזהות של האדם. אני מחזיק ביד ספר שנמצא באתר של משרד החינוך, ספר שמומלץ לכיתות הנמוכות. התכנים האלה עוברים מהכיתות הנמוכות, כי כדי לייצר שינוי תודעתי כזה, כדי להפוך את המשפחה להיות משהו, דגם אחד, ויש עוד הרבה דגמים אחרים, אז אתה צריך להתחיל מהגילאים הקטנים. בגנים ברמת גן, לצורך העניין, זה מה שהגיע אלינו, זה נמצא גם בעיריות שונות. היום בדפי הצביעה, יש דפי צביעה של אמא ואבא וילד, יש אבא ואבא וילד, יש אמא ואמא וילד, ועוד כל מיני דגמים. בדפי הצביעה הפשוטים של הילדים. הספר הזה שאני מחזיק פה זה צילום, כל אחד יכול לעשות חיפוש פשוט באינטרנט ולמצוא את הספר באתר של משרד החינוך, לגנים, לכיתות הנמוכות. נקרא כל אחד והמשפחה שלו. טובי הכותבים, לקחו פה כותבים מוכרים ומאירים מוכרים. אני אקרא מפה, הסיפור מתאר בקצרה, בלי לקרוא לכם את כל מה שכתוב כאן, אבל הוא מתאר ילד שלקראת יום ההולדת שלו בגן, הוא מאוד מתרגש והוא אמור לספר על המשפחה שלו, כי כך עושים בכל יום הולדת. והוא לא יודע איך הוא יספר על המשפחה שלו, כי היו כל כך הרבה משפחות מעניינות שסיפרו עד עכשיו, והוא, מה לעשות, יש לו אבא ואמא, והוא מתלבט איך הוא יספר את זה, כי זה לא כל כך מעניין. יש במסגרת המשפחות, שכל אחד והמשפחה שלו, כך נקרא הספר. אז הראשון שמספר, הוא מספר שיש לו רק אמא, היא עוד לא מצאה עם מי להתחתן, ויש כל מיני אנשים שעוברים בבית, הוא מתלבט כל הזמן מי יהיה אבא שלו, אחר כך יש אבא ואבא, אחר כך יש ילדה שמספרת על אמא ואמא, אחד שמספר, אמא שלו היא יהודיה, אבא שלו הוא ערבי, גם זה קיים בגן. הבא בתור שמספר, אמא שלו היא פיליפינית, אבא שלו הוא תאילנדי, הם הולכים לכנסייה כל יום ראשון. יש גם אחד שההורים שלו הם מסורתיים, כמובן, במסגרת המשפחות השונות. נקרא אולי, עברו שבועיים ובחודש אדר, שוב יום הולדת, היום של אדר. אצלנו אמרה, זה פשוט מאוד, יש ילדה אחת, שתי אמאות, אמא רופאה ואמא מורה, קצת משונה, אבל כיף נורא. אמא בחלוק ואמא בסוודר. הראשונה ילדה אותי, וגם השנייה בסדר. אמא א' בלונדינית לאמא בית נמשים, וביחד אנחנו שלוש נשים. לפעמים יש ויכוח עם קצת צלצולים, מי תקרא עיתון בקורסה ומי תעשה כלים, מי תגייץ ומי תעזור לי בשיעורים, ומי תלך לבית ספר לאספת הורים. אבל בדרך כלל מסכם את הדר, שלושתנו מסתדרות ממש נהדר. אחריה, יש פה עוד כל מיני, יש כאלה שהם גרים בשני בתים,
יש שני אבות בבית אחד, והאימא בבית שני ועוד וכן. זה תכנים שעוברים במשרד החינוך היום. ושוב, אני, זאת לא מתקפה על משרד החינוך, זאת מתקפה על מה ש... זה ניתוח של המצב להבין איפה עם ישראל נמצא היום. אני מדבר גם על, על הממלכתי דתי. התוכן הזה שדיברתי עליו, של מהי הזהות של אדם, ארבעת הרכיבים השונים, זה מערך שיעור שנמצא באתר של הממלכתי דתי, מומלץ ללימוד לילדים. זה כמובן מייצר הרס נפשי לילד. ילד שגדל, הוא גדל עם כל מיני גנים. אנחנו שומעים סיפורים על גנים שיש בהם שניים, שלושה זוגות, שיש בהם אבא ואמא, כל השאר דגמים שונים, שונים ומשונים, והכל בסדר, כולל התבוללות, כולל הדבר הפשוט, הבסיסי הזה, שלא צריך בשבילו, פעם לא היה צריך בשבילו תורה. כשהוקמה מדינת ישראל, זה היה ברור שיהודי מתחתן עם יהודייה, והיום גם התשתית הערכית הפשוטה, הבסיסית הזאת, הלאומית הפשוטה, גם היא הולכת ומתמסמסת כדי להכין, אנחנו טוענים, כדי להכין קומה של תורה שצריכה להגיע, אבל אפילו במובן הזה, לפני כחודש וחצי, זוג מפורסם מתחתן, היא ערבייה, הוא יהודי, מגישי טלוויזיה, היא מגישה, הוא שחקן, ומאז אחד מחברי הכנסת לבקר אותם באיזשהו, הוא כותב שני משפטים על זה שיהודי הולך להתחתן עם ערבייה ויש לנו אחריות לשמור על עם ישראל. הוא זוכה למתקפה בכל התקשורת, כולל נשיא המדינה. שוב, אני לא מזכיר אותו בתור הנשיא, אלא אפילו הדמות הממלכתית הזאת, הדמות שאמונה על מה זה מדינת ישראל, על הממלכתיות של מדינת ישראל, גם הוא יוצא להגנתם ותוקף את אותו חבר כנסת. אם רוצים להבין את עומק ההתמסמסות הזאת של אדם להקים משפחה, אדם נורמטיבי שרוצה להקים משפחה במדינת ישראל, אי אפשר שלא להתייחס אל מכת הפלאפונים שעוברת. היום היחשפות לתכנים פורנוגרפיים בקרב הנוער, בקרב ילדים, היא גבוהה מאוד. מכון המחקר של הכנסת, גם לפני כחודשיים, מגיש נתונים על הגיל הממוצע שבו נחשף ילד במדינת ישראל, כולל כל המגזרים. הגיל הממוצע שבו נחשף ילד לתכנים קשים מהסוג הזה הוא גיל 8. זה גיל ממוצע. כשאנחנו עוברים למחקר נוסף שנעשה בגילאי 14 עד 16, אז שם מדובר כבר על בתוך הציבור הדתי מדובר שם למעלה מ-93% אם אני זוכר נכון. בציבור הכללי מדובר על 98-99%. מדובר על תכנים קשים, על פירוק של כל היכולת לבנות אחר כך מערכת זוגית, נורמלית, עם נאמנות, עם אמון שנוצר בין איש לבין אישה. זה ודאי גם חלק מההתמסמסות הזאת שעוברת על החברה במדינת ישראל. השבוע, אני אגיד את זה בקיצור, כי זה לא הזוי מה שאני אומר עכשיו. השבוע מתקיים כנס באוניברסיטת בר אילן בעוד 3 ימים, ביום חמישי. כנס שעוסק בלשון שלנו, אנחנו נקרא לזה בניאוף מוסכם. זאת אומרת, בני זוג שכדי לשפר את המערכת הזוגית, אז בהסכמה הם פותחים את הזוגיות ופותחים את המשפחה. אנחנו מדברים על כנס באוניברסיטה מוכרת, כנס שהולך להסביר שזה בסדר, שזה התגלית החדשה, ככה צריך לייעץ לזוגות. מדובר היום על מעל, אני לא רוצה לזעזע יותר מדי, על עשרות אלפים שרואים עצמם חלק מהתופעה הזאת, כמה שהיא נשמעת לנו הזויה ונוראית. כמובן, הפמיניזם הרדיקלי, שבו כבר אין גבר ואין אישה, בקצה אנחנו רואים את זה במה שעובר על צה"ל, באישה, אין שום כבוד לנשיות מצד הנשיות, מצד מה שהיא שונה מהגבר. אישה וגבר, שני אופעים שונים, שתי תכונות נפשיות שונות, שתי איכויות שונות שצריכות להשלים זו את זו. היום האישה האידיאלית היא אישה שמוכיחה שהיא גם יכולה להיות גבר. מה שאני אומר, שוב, זה נמצא בתקשורת, זה נמצא בכנסת היום, בדיוני ועדות, בחוקים שעולים, לא כולם עוברים ברוך השם, אבל חוקים שעולים מדי שבוע, חוקים מהסוג הזה, חוקים שמדברים. בשנה האחרונה אנחנו נחשפנו כולנו, ב9 באב האחרון, כאילו פרץ ספונטני, הוא לא היה ספונטני בכלל, אבל של כל הארגונים האחד מיניים על מה שנקרא חוק הפונדקאות, חוק שמאפשר לבני זוג חד מיניים לייצר ילדים ברחם של אישה אחרת. על החוק הזה יצאו לרחובות, חסמו את הכבישים, בהשתתפות של המון בתי
בתי עסק ששחררו את כל העובדים שלהם כדי שיוכלו להשתתף במחאות הללו, כולל בתי חולים, כולל משרדים ממשלתיים. רק, שוב, זה רק כדי להבין עד כמה ההתמסמסות הפנימית היא עמוקה. זאת אומרת, ציבור שחי במדינת ישראל, חלק מעם ישראל, שהוא היום באמת לא רואה שום בעיה בזוגיות חד מינית, הוא לא רואה בעיה בלא להתחתן, או בלהתחתן ולא צריך בכלל ילדים, או לא צריך יותר מדי ילדים, או כל מיני דגמים שונים ומשונים כמו שדיברנו עליהם. אני מקצר כדי להגיע לסיום. דיברנו על המשפחה, חוץ מהמשפחה, אם מחפשים עוד את ההתפרקות הזאת, הערכית, הפשוטה, יש מה שמכונה היום מגדר. חוגי מגדר שקיימים בכל אוניברסיטה במדינת ישראל, זה הגרעינים האידיאולוגיים. מגדר בעברית זה אומר שגם אם נולדת גבר ובין אם נולדת אישה, את יכולה להגדיר את עצמך מחדש, או אתה יכול להגדיר את עצמך מחדש. אין זהות מינית שאדם נולד איתה, אלא יש הגדרה שכל אחד יכול להגדיר לעצמו. אמרתי מקודם, זה נמצא היום בתכנים שעוברים במשרד החינוך. היום מדינת ישראל מממנת ניתוחים של גבר שרוצה להפוך להיות אישה, או של אישה שרוצה להפוך להיות גבר, נמצא בסל התרופות. מוקמת היום מחלקה בבית חולים חשוב ומפורסם, שמקים מחלקה שלמה שהולכת למסד את זה, את כל הניתוחים הללו, בגלל שזה הולך וגדל. גם צה"ל היום, בעקבות המדינה, מממן את הניתוחים הללו. חייל שרוצה לעבור ניתוח כזה, הוא מקבל 3-4 חודשי חופשה, הוא מקבל ליווי מלא של פסיכולוגים ומימון מלא לכל התהליך. יש מדינות בעולם שבהן זה הפך להיות חוק. קנדה לדוגמה, יש 24, פעם ידענו שיש גבר ואישה, נכון? זה היה... אז היום יש 24 הגדרות מגדריות. מה זה? למיטב ידיעתי 24, אבל יכול להיות בקנדה. יכול להיות ש... דרך אגב, בפייסבוק היום, ברשת החברתית, כשאתה נכנס, אתה צריך לכתוב את הגיל שלך, מאיפה אתה ומה אתה. אז פעם היה זכר ונקבה, יש היום 50 הגדרות. אל תשאלו אותי איך. זכר ונקבה, לא, יש זכר ונקבה, יש אחד שהוא גם זכר וגם נקבה, יש אחד שהוא לא זכר ולא נקבה, יש אחד שהוא לפעמים זכר, לפעמים נקבה, וכולי וכולי. זה לא מצחיק, זה באמת, זה היה מצחיק אם זה לא היה, זה טשטוש כל כך נורא. תחשבו על ילד או נער שגדל וכל הזהות מטושטשת, והמשפחה שהוא גדל במשפחות כאלה, והוא גדל עם תכנים כאלה, וכל היכולת שלו אחר כך לאמץ מוסר, ובוודאי ללמוד תורה, וכל היכולת הזאת הולכת ומטשטשת, הולכת ומתפרקת, והוא בעצם הופך להיות איזה רכיב לא מזוהה, לא ברור לעצמו קודם כל. עד גילאים מבוגרים, כמובן, הוא מתקשה להקים משפחה, וכל מה שדיברנו מקודם בקנדה, אני רק אסיים, בקנדה זה חוק. מי שמרצה שמדבר אל אנשים, והוא לא, הוא צריך לקרוא לכל אחד לפי המגדר שאותו אחד רוצה שיקראו לו. ואם הוא קורא לו במגדר אחר ממה שהוא רוצה שיקראו לו, אז זאת עבירה פלילית. זאת אומרת, הוא צריך לשלם קנס, ואם הוא לא ישלם אותו, הוא בבית כלא. שם הייתה מחאה גדולה על זה, זה הגיע כבר עד כדי כך, אבל הזרמים האלה חודרים ונכנסים גם אל מדינת ישראל. שירותים משותפים, דרך אגב, הרעה החולה הזאת שגילינו בשנתיים האחרונות, ולא הבנו מאיפה זה מגיע, זאת מגמה מכוונת של הארגונים הללו, הם כותבים על זה. כל מה שאני אומר, דרך אגב, אם יש למישהו, אחר כך אני יכול להרחיב מאיפה כל הנתונים, אבל זה הכל מחקרים מסודרים עם נתונים, כל מה שאני מתייחס אליו כאן. שירותים משותפים זה ממש, זה מוצר כאחד היעדים, כי על ידי שירותים משותפים זה השיא, אם גם שם לא תהיה הפרדה, אז ממילא אין גבר ואין אישה. גם לשם מגיעה ההתמסמסות הערכית הזאת, במובן הלאומי, אני חושב שכולם מכירים כל תופעת המסתננים והמאבקים הגדולים. גם ראש הממשלה ידע לציין במאבק האחרון נגד המסתננים, שמי שעומד מאחורי השארת המסתננים בארץ והבאה של נתינים זרים נוספים, זה הקרן החדשה, הם ממש עומדים מאחורי זה. שוב, התפיסה היא שככל שבמדינת ישראל יהיו יותר ויותר ציבורים שונים ומשונים ויותר ויותר גויים, אז ממילא ההגדרה של מדינה יהודית, זהות יהודית, ממילא הולכת ומתמסמסת, כי צריך להתייחס לכולם. השיא, ושוב, הוא מחריד, כי מדובר על נשיא המדינה, אבל השיא של ההתמסמסות הלאומית הזאת, המובן הפשוט, שאתה חי, אתה חלק מעם, או לפני תורה, אתה חלק מעם, אתה חלק מעם ישראל, וממילא אתה דואג קודם לעם ישראל. השיא של זה, לפני כשנה וחצי, בנאום שהתפרסם מאז מאוד, הנאום הזה נלמד באוניברסיטות שונות, הוא נלמד בצה"ל, כתוכן חובה לקצינים לפחות, לא יודע אם יותר מזה היום. והוא נקרא נאום שנשא אותו נשיא מדינת ישראל, בטח שמעתם, אני רק חוזר על דברים ידועים. והוא נקרא נאום השבטים, הוא קיבל כבר שם.
ובנאום הזה הנשיא מסביר שבמדינת ישראל חיים ארבעה שבטים, יש שבט חרדי, שבט דתי, שבט חילוני ושבט ערבי. וזה לא טעות, זה לא במקרה. מה שמוגדר היום החברה הישראלית, לאו דווקא עם ישראל. החברה הישראלית, הכוונה, יש פה כל מיני אנשים שונים, ולאו דווקא זהות אחת שמאחדת את כולם, זהות שהיא זהות לאומית, וזה עובר היום דרך מכוני חינוך שונים שהצליחו להיכנס לתוך, גם לתוך, אפילו לתוך, לתוך צה"ל. אני מדלג, במובן הדתי, ההתפרקות הדתית, ההתפרקות המסורתית, מה שעדיין, ברוך השם, רוב עם ישראל הוא בריא לגמרי והוא מגדיר את עצמו מסורתי או דתי, אבל ההתמסמסות הזאת מגיעה בעיקר למסמס את הדת היהודית, את היהדות, בעיקר במלחמה ברבנות הראשית. גם אפשר להרחיב על זה הרבה, אני אומר, אני מדבר בקודים רק כדי, אבל המאבק בגיור הוא מאבק כזה, המאבק על הכותל הוא מאבק כזה, המאבק על השבת הציבורית, פתיחת תחבורה ציבורית, עסקים בשבת, זה היה הנושא כמעט המרכזי בבחירות המוניציפליות האחרונות, כמעט בהרבה מאוד ערים ומועצות, מי יפתח יותר מקומות בשבת. המלחמה בהדתה, המושג המוזר הזה שחדר לעולמנו בשנתיים האלה, זה מאבק מתוזמן כנגד כנגד תכנים, נקרא להם, לא תכנים דתיים אפילו, תכני יהדות, תכנים מסורתיים, להוציא אותם ממשרד החינוך, להוציא אותם מצה"ל. כל מה שתיארנו עכשיו, ואפשר עוד לתאר עוד הרבה זמן, אבל זה לא המקום, כל מה שתיארנו עכשיו בעצם הוא התפרקות של קומה. אנחנו לומדים על זה בבתי המדרש, זה לא חידוש, שהקומה קומה של תחיית החול הולכת ומתפוררת כשהיא ללא תורה. בנינו מדינה, הקמנו אותה ב-70 שנה, והבירור הערכי הזה, הבירור הערכי, ההתמסמסות הערכית היא, ככה אנחנו רואים לפחות את הדברים, היא בדיוק מה שצריך, כן, היעדר שקודם להוויה, אז היעדר הערכי הזה בא לדחוף את מי שיש לו מה לומר מבחינה ערכית, את מי שיש לו תורה, הוא בא לדחוף אותו להעיז, לדבר. יש לנו תרופה גדולה מאוד בידיים, אני לא צריך להגיד את זה, אבל אני בטוח שכל מי שלומד בבית המדרש יודע את הדברים הללו, אבל יש לנו תרופה גדולה בידיים, ויכול להיות שאנחנו לפעמים מתביישים לדבר עליה, אנחנו חושבים שאנחנו מוקצים אולי, אנחנו צריכים למצוא חן בעיני אחרים, אבל יש לנו תרופה עצומה שנקראת תורה, והיא תרופה שההיעדר הזה רק דוחף אותנו לעשות את מה שתמיד היינו צריכים לעשות, ולדבר תורה ולהעמיד חזון של תורה, חזון מסודר למדינת ישראל, לדבר על המדינה היהודית, המושג הפשוט הזה שהרב אבינר הזכיר מקודם. וכנראה, והקדוש ברוך הוא כאילו דוחף אותנו לשם, לייצר חזון מסודר של איך נראית מדינת ישראל, לתת תרופה לכל הרעות חולות הללו, שהן חודרות אלינו כי אין מי שמעמיד, אין מי שמציב אלטרנטיבה, אין מי שמעמיד שום דבר כנגד. אנחנו יצאנו באיזשהו מיזם, אנחנו זה כמה ארגונים שמתעסקים ביהדות וציבוריות, תורה ומדינה, מדינה יהודית, כמה ארגונים שונים שחברו למיזם. מה שבאמת צריך לקרות זה הקמה של תנועה. תנועה שעוסקת באופן אידיאולוגי, באופן מוסבר, עוסקת בהסברה לאורך של כמה שנים, זה לא מהלך מהיר, להתחיל לבנות את הקומה החדשה הזאת. וזה באמת, לשם אנחנו מכוונים בסופו של דבר, אבל כרגע אנחנו מנצלים את בארבעת החודשים הקרובים לקראת הבחירות, אנחנו מנצלים את התקופה הזאת שבה השיח הציבורי הוא מאוד נע ונד לפי מה שמעסיק את הציבור, התקשורת וגם נציגי הציבור, חשוב להם איפה נמצא הציבור, חשוב להם מהם הסוגיות שמעסיקות את הציבור, יש המון לחצים שיהיו בארבעת החודשים הקרובים מכל מיני כיוונים, ואנחנו רוצים לייצר מנוע אידיאולוגי ערכי, תורני, פשוט לכל נבחרי הציבור, שאומר, הגיע הזמן להעמיד סדר יום יהודי למדינת ישראל, ולחזק את כל הנקודות האלה שדיברנו עליהן. וזה קורה על ידי שמתאגד ציבור יחד, על ידי שיש אלפי אנשים, עשרות אלפי אנשים, גם מאות אלפי אנשים, שמתאגדים יחד מאחורי, לא מאחורי מפלגה, לא מאחורי, באמירה שהיא לא פוליטית, אבל אמירה שהיא ערכית. מתאגדים מאחורי רעיון, מתאגדים מאחורי אידיאולוגיה, ודורשים באופן פשוט לחזק את הזהות היהודית של מדינת ישראל. זה השלב הראשון. השלב הזה הוא קודם כל לכנוס את כל היהודים, קודם כל הציבור הבריא במדינת ישראל שדיברנו עליו מקודם,
של מדינת ישראל היום מעל 60% שמגדירים את עצמם שומרי שבת. שומרי שבת זה לא אומר שהם עושים, אבל הם עושים קידוש, הם מדליקים נרות, הם משהו, הם רואים עצמם שומרי שבת. מעל 80% שצמים ביום כיפור, מעל 90% שמקיימים ליל הסדר. זה על פי סקרים, לא שלנו, כל מיני שנעשים, נעשים על פי, האמת שזה על פי נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה וגם על פי סקרים שונים. יש ציבור גדול במדינת ישראל שחשובה לו היהדות, שהוא אוהב באופן עקרוני רבנים, הוא אוהב את היהדות של מדינת ישראל, והקריאה המשותפת הזאת שאומרת יש ציבור גדול במדינת ישראל והוא לא מוכן שיגנבו לו את המדינה, והוא לא מוכן, והוא לא מוכן שימסמסו לו את היהדות של המדינה, את המדינה היהודית, הדבר הפשוט הזה אליו אנחנו רוצים להגיע, בו אנחנו קוראים לשותפות גם שלכם. אנחנו ייצרנו איזושהי עצומה פשוטה, מאוד פשוטה, גלויה כזאת, קראנו לה אמנה הישראלית. המטרה היא בהחלט באמנה כזאת להכניס לא רק את יושבי בית המדרש, אלא את כל הציבור שרואה את עצמו מסורתי, דתי, חרדי, שחשובה לו היהדות של המדינה, לצרף אותו ביחד. אני אגיד רק בקיצור, גם אם בתקופה הקרובה נגיע לא לשלושה מיליון אנשים שיחתמו, כי אני לא משלה את עצמי שאפשר לעשות את זה בארבעה חודשים, אבל גם אם אנחנו מגיעים ליעד של 40-50 אלף, שזה מאוד מאוד מעשי, מאוד, אני עוד רגע אסביר גם, מאוד פשוט, אבל אם יש 50 אלף שעומדים מאחורי רעיון מסוים, צריך להבין שבמערכת של בחירות זה מאוד משנה את סדר היום הציבורי. 50 אלף איש שעמדו מאחורי רעיון. אחר כך כתוצאה מזה גם יוכל לבוא גל שני של עצומות נוספות, של הפגנות מסוימות, של מכתבים לנציגי ציבור, לא משנה, אפשר לעשות הרבה הרבה פעולות מעשיות אחר כך בעקבות זה, אבל עצם האמירה הזאת שיש 50 אלף איש שבחודש הקרוב, בחודש וחצי הקרובים, עומדים מאחורי רעיון מסוים, זה ממש מצליח לשנות. אנחנו רואים את, ראינו את זה בבחירות המוניציפליות בירושלים, לא השקענו שם המון מאמצים, אבל הגענו לכ-1,000 איש, זה כלום, כ-1,000 איש שראו עצמם שותפים לנסות למשוך את כל הבחירות בירושלים למאבק על צביונה היהודי של ירושלים, זה ממש הזיז את המערכת. כל המערכת, כל הנבחרים התחילו לדבר שמי ישמור יותר על הסטטוס קוו בירושלים ומי ישמור יותר על צביונה היהודי של ירושלים. המועמד הכי קיצוני לצד שני, גם הוא ביום הבחירות עצמו הוציא הודעה לכל הפעילים, להודיע לכולם, אנחנו נשמור על הסטטוס קוו. אני לא תמים, אני לא חושב שבאמת כולם, זה מצליח לשנות את כולם, אבל זה הופך להיות סוגיה מרכזית. זה הופך, כשאתה מעלה רעיון מסוים שעומדים מאחוריו מספיק אנשים שמדברים על זה, שמשתפים בכל מיני תכנים שיש להם, שמדברים על זה במשפחה שלהם, בסניף שלהם, בבית כנסת, עם התלמידים שלהם, ברור שזה הופכת להיות סוגיה ציבורית. קראנו לזה אמנה ישראלית, אני אקרא אותה בקצרה ובזה אני כמעט מסיים. אמנה ישראלית מציבים סדר יום יהודי למדינה. 2000 שנה חלמנו על מדינה יהודית, 70 שנה הקמנו מדינה, עכשיו הזמן לעלות קומה. אנו קוראים לנציגי הציבור מכל המפלגות השונות, קדמו סדר יום יהודי במדינה, בנאמנות לתורה ולמצוות, בשמירה על ארץ ישראל, בחיזוק שמירת השבת במרחב הציבורי, בחיזוק רוח הלחימה בצה"ל ובנאמנות לערכי המשפחה, ובכך חזקו את זהותה היהודית של מדינת ישראל, בלי להתבייש, בלי להתנצל, בלי לפחד, כי עם ישראל חי. יש למטה מקום לנתונים. כמובן, כל אחד שמחתימים אותו על דבר כזה, אז הוא גם הופך להיות חלק הוא מקבל עדכון שבועי, הוא מקבל תכנים מסוימים, הוא הופך להיות חלק ממה שהופך להיות בסיס לתנועה ציבורית שמסוגלת להתאגד סביב רעיון כזה. אנחנו פונים אליכם, אנחנו זקוקים פה להרבה שותפים, זאת לא משימה שלנו. הקדוש ברוך הוא שתל את כולנו בדור הזה, אז כנראה שלכולנו יש את הכוחות להקים את הקומה החדשה. אנחנו קוראים לשותפות פשוטה, יש פה הרבה, אני אשאיר כאן אחריי גם פליירים שמסבירים בקצת טיפה יותר בפירוט את המהלך וגם את הגלויות הללו. אם כל אחד לוקח על עצמו את ההחתמה של הסביבה הקרובה שלו, 10 אנשים, שני הורים, סבים, סבתות, דודים, אחים, מי שמסוגל לחתום, כל אדם, אני יודע, מגיל 15, לא משנה, מגיל אדם שהוא מבין קצת והוא מסוגל לחתום על זה ולהשאיר את הפרטים שלו, 10 אנשים זה מאוד קל, אפשר גם יותר מזה, אבל אם יושבים פה כ 70 אנשים, 80 אנשים, 100 אנשים, כפול 10 זה 1,000, זה 1,000 אנשים, עשינו את זה כבר, עברנו, אנחנו עוברים ברוך השם כבר בכמה וכמה ישיבות, כל ישיבה לוקחת על עצמה במינימום בין 1,000 לישיבה הרצינית ביותר בינתיים לקחה על עצמה 10,000, זה לא קשה. זה לא קשה להגיע למספרים האלה, כמו שאמרתי, אם כל אחד שותף בזה. מעבר לזה, מי שיכול, אתם יוצאים שבת הביתה, זאת או אחריה, או אחרי אחריה,
אם כל אחד שמסוגל, הוא מכנס את חברה יבט שלו, את האנשים, בסביבה המשפחתית, אנחנו חייבים להחליט שאנחנו חיילים במשימה הזאת. להעמיד מדינה יהודית, להעמיד צביון יהודי למדינה. וההחלטה הזאת, אז ממילא מדברים על זה בדבר תורה בשולחן שבת, ומדברים על זה אחר כך בבית כנסת, כשמבקשים מכם לדבר, ומייצרים פעולה לנוער, ומייצרים ומגייסים לזה עוד כמה חברים. וככה, כמו שהרב אמר, ככה מייצרים שינוי עמוק ואמיתי במדינה שלמה, כשיש הרבה שותפים לרעיון והרבה שנכנסים מתחת לאלונקה הזאת שנקראת מדינה יהודית. אני בזה סיימתי. להצלחה רבה לכולנו. הנציג שישאר כאן, שאצלו יהיו הגלויות, ואליו מי שמחתים גם יכול להחתים. דרך אגב, יש אתר באינטרנט שמי שרוצה להיכנס אליו ולקרוא שם עוד חומרים וסרטונים ולראות עוד דברים שעוסקים בזה. אנחנו ממש רק התחלנו איתו ורק העלינו אותו, אבל יעלו שם עוד ועוד תכנים. אז יש אתר באינטרנט שנקרא חזון, ככה קראנו לכל המהלך, מציבים חזון. יש שם גם אפשרות לחתימה. מי שישאר כאן נציג בישיבה הזה, זה ניר זנד. אצלו יהיו הגלויות, הפליירים, ואנחנו מבקשים את השותפות של כולכם כדי שנוכל להצליח במהלך. להצלחה רבה.